יש כבר מיליון שירים על אהבות נאכזבות, סדרות, סרטים ואלפי מחזות, תמיד אותו סיפור על נפשות תאומות שבעל כורחן הן בסוף נפרדות, ואנחנו לא כלום, זה סתם לא עבד. כשדיברנו חשבתי אולי נחמד, אבל כמו שזה התחיל ככה זה נגמר. השאיר על נקרא ואליי לא חזר, בדיוק עבר לו חודש ו5 ימים, בהודעה הוא כותב לי מה העניינים. אז מתוך נימוס אני לא אסנן, מפה לשם מתחילים להתעדכן. אל תשאלי מה עברתי בחודש האחרון, אבל הבנתי שאני לא במקום הנכון. עכשיו אני יודע שאני צריך אותך. וכמו מטומטמת נפלתי בפח, זה תמיד אותו סיפור רק עם מישהו אחר. הוא תמיד רוצה פחות אבל אני רוצה יותר, מפתחת ציפיות, מתחילה להתרגש, אבל רק בלילה הוא מוכן להיפגש. יש הרבה דגים בים, את תמצאי את האחד. מתחילה כבר לחשוב שתמיד יהיה לבד, אולי כדאי לי להתרכז קצת בעצמי, אבל הנה שוב קופצת תודעה מהבחור החלומי. אותו בחור חלומי שצוין בהתחלה שוב נעלם כאילו לא היה. אחרי שבועיים אולי כבר 3, את הטלפון פותחת וממנו הודעה. כל כך מצטער, מת לי הנייד. אני פה עכשיו בבית ומרגיש קצת לבד. תרגישי חופשי, לקפוץ, לבקר, תביא איתך יין או משהו משקר. זה תמיד אותו סיפור רק עם מישהו אחר, הוא תמיד רוצה פחות אבל אני רוצה יותר. על כל הודעה אני שולחת 5, לא פלא שהוא כבר לא רוצה להיפגש. תפסיקי להתנהג כמו איזה נואשת. אבל הוא בדיוק מה שאני מחפשת, הוא בטח סתם צריך קצת הפסקה מרוב השקרים, הציפייה רק עולה. הם תמיד אותו דבר, זה תמיד אותו דבר, ואני האחרונה שסתם תכליל מגדר, מרגישה שאין כבר טעם לנסות, שוקלת אולי לעבור לבנות. ממי, אני מצטער, זה אני, זה לא את. ברור שזה אתה, חתיכת אנטיפט, שהשלמתי עם זה וכבר לא נורא. הוא כותב ב3 לפנות בוקר. ערה?